ויזקום גאה להציג את המתרגם המתקדם קוויקשנרי TS. קוויקשנרי TS, המתרגם הנייד קל לאחיזה וכולל מסך בעל רזולוציה גבוהה עם ממשק גרפי ידידותי למשתמש. ניתן לסרוק מלל או להקלידו על גבי מקלדת מקשים וירטואלית בעזרת הסטיילוס המצורף ולקבל את תרגומו כהרף עין. לראשונה בישראל ניתן לסרוק ולתרגם טקסט בעברית. בנוסף, הקוויקשנרי TS כולל תעתיק של הערך המילוני לצורך סיוע בהגייתו ומשחקים לימודיים להעשרת אוצר המילים. הקוויקשנרי TS כולל את המילונים עברית-אנגלית, אנגלית-עברית, אנגלית-רוסית, אנגלית-ערבית, אנגלית-צרפתית. תתחדש עם קוויקשנרי TS.